בית הספר הרב-תחומי בצפת ציין את יום השואה תשע"ד, בסימן דורות מספרים על שואת היהודים וגבורתם ברחבי העולם. יום הזיכרון לשואה ולגבורה הוא אינו יום נוסף בלוח השנה. הוא גם אינו רק עילה או סיבה להצטרף למשלחת הנוער, זו שאנו מקפידים להוציא מדי שנה בגאון ובגאווה גדולה. חשוב לי, תלמידים יקרים, שתבינו את המשמעות האדירה המהדהדת מאחורי הזיכרון של אותם 6 מיליון יהודים ועוד מיליונים שאינם יהודים שנרצחו על ידי הצורר הנאצי ושותפיהם. תלמידים, תעריכו את המקום שבו אתם חיים, את הבית אליו אתם מתגוררים וחיים ומתעוררים, את העובדה שאתם חיים בביטחון כל בוקר מחדש. זו השנה הראשונה שמורי בית הספר העבירו סדנאות והרצאות בקרב התלמידים, ובכך נוצר חיבור רגשי וערכי בין המורים והתלמידים. כמדי שנה הגיעו ניצולי שואה אשר תרמו לתלמידים מסיפורם המרגש ומעולמם שהולך ונעלם, אך מאיתנו לא נס דרכם. הגברת איטבל, ילידת לטביה, ניצולת שואה ששרדה את התופת בהיותה בגיל 14. הגברת איטה הייתה במחנות ריכוז ושוחררה על ידי הצבא האדום בינואר 1945. עלתה לארץ בשנת 1948 בעלייה הבלתי לגלית מברית המועצות שפעלה במחתרת התנועה הציונית. הגברת עידית ברקוב חדד, נכדתה של פסיה וארנס ברקוב, שהיוו שריד אחרון למשפחה ענפה שנספתה במחנה אושוויץ ב-1943. מלוות המשלחת הגברת נורה טורק, הגברת יעל פיאטקה והגברת שרה לנדאו. נסענו עמנו תרמילה אתמול, מלא יסורים, כאב ועצב, וטענו אותו בייעוד, תקווה והבטחה. לזכור. יום השואה הזה שונה מכל יום שואה שעברנו בשנים קודמות. השנה, היום הזה מקבל משמעות רבה יותר. אחרי שעמדנו באדמת פולין וראינו חלק קטן מכל הזוועות, הייסורים, ההשפלות והרוע שיהודים חוו שם, אנחנו מנסים לדמיין שאולי במקום בו הלכנו צעדה שיירה ארוכה של נערים ונערות שקיפחו את חייהם. אולי צמתה של נערה בשם מרים, אולי אווה שהייתה בגילנו, נופלת אל הקרקע. הם עומדים עכשיו זה ליד זה, דביות ידיהם על הקירות, פסיעות רגליהם בדרך הארוכה, והשרשרת הארוכה הזו, רבת השנים, מגיעה עד אלינו. וכחלק ממעורבות בית הספר בקהילה, משטרת ישראל צפת נטלה חלק בטקס ואף תרמה להעשיר את הרב גוניות בו. התלמידים הביעו את רגשותיהם בכל מיני דרכי למידה, משחק, הרצאה, חקר ודיון. הועלתה ההצגה של מגמת תיאטרון אשר נתנה במה לעולמם היהודי, העשיר ורב הסבל במהלך השואה. יום אחרי השחרור יצאתי לחפש אחריהם. כשעברתי את המחנות שלהם, הייתי בטוח שהגרמנים הצליחו במשימתם. שאחרי המלחמה יישארו אולי 5 מאיתנו, אולי 10. קטן שלי, כי לא תמיד הכל בחוץ בעיר. בשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד.